עכשיו כל מיני עבר. שלום לשרת החוץ ושרת המשפטים לשעבר ציפי לבני. שלום רב. את זוכרת מתי היה הרעיון האחרון שלך? לא. לפני הבחירות לדעתי. דברים רעים שוכחים מהר, מה שנקרא. אני חושבת שהתכנסנו כאן כדי לדבר על מישהו אחר ולא עליי. נכון, זה נכון. רק בכל זאת התגעגענו לשמוע את קולך. בדיוק, כי המון זמן לא דיברנו, לכן אנחנו ככה... כן. מאיר שמגר הלך לעולמו, הוא בא למנוחות. הכרת אותו כילדת אצל, הורייך, אביך איתן לבני, זכרו לברכה, היה קצין המבצעים. מאיר שמגר היה באצל והוגלה לאפריקה. הכרת אותו עוד כילדה? אז האמת היא שהוא באמת היה גאוות המשפחה, גאוות המשפחה הלוחמת. זאת אומרת, מדובר בקבוצה שמעטים ממנה זכו או קיבלו את האפשרות להתקדם במדינת ישראל שזה אתה קמה. רבים נחסמו בדרך, ואת הסיפורים האלה עליהם גדלתי יחד גם עם הסיפור של שמגר, של המקום שהוא הגיע אליו, של הערכים שהוא מייצג, וגאווה גדולה. אבל הוא היה בעצם מין אנטיתזה לכל הטענה שמאוד רווחה אז במה שנקרא המשפחה הלוחמת, שאומרת אותנו חוסמים. הרי זו טענה ששמענו לגבי אבא של ראש הממשלה הנוכחי, ולגבי אבא שלך, ובעצם ההורים של כמעט כל נסיכי הליכוד לא נתנו לנו צ'אנס. והנה מגיע מאיר שם... קודם כל, אתה יודע... קודם כל אני שמחה עבור מדינת ישראל שמאיר שמגר הגיע למקומות שאליהם הוא הגיע וקיבל את ההחלטות הנכונות בכל המקומות האלה. זאת הייתה דוגמה מאירת עיניים בסיטואציה שהייתה מאוד קשה להרבה מאוד אנשים, בעיקר בצהל שחלקם נחסמו. אז איך זה בו, קרה? איך זה, לא למה דווקא הוא הצליח? לא מחזור עכשיו לתקופה שבו בהיעדר פנקס אדום לא יכולת להגיע לשום מקום. אז... והעובדה שהוא הגיע למקום שהוא הגיע, אני חושבת שמסמלת גם את מה שהוא היה, את מה שייצג. אני רק מעריכה אותו על... היכולת שלו להגיע ולהיות באמת במקומות שזה לא... המקומות האלה חשובים לא רק כי הנה הוא עשה קריירה מקום שאחרים לא הצליחו, זה ממש לא הסיפור. אלא? זה לקבוע בעצם איך תראה מדינת ישראל במובן של האיזון בין הרשויות השונות, בזה הוא עסק בכל מקום, החל מהצבא באמת כפרקליט צבאי ראשי, המשך כיועץ משפטי לממשלה, אחר כך כשופט, בוודאי נשיא בית המשפט העליון, בכל מקום יודעת... כזה, לא, הוא לא רק ישב, היה לו סי, הוא שינה, והוא ייצג מערכת ערכים. את יודעת, השבוע הנשיאה לשעבר מירם נאור הספידה את מאיר שמגר ואמרה שהוא אבי המהפכה החוקתית, הוא כלומר הוא ולא ברק. מה דעתך? אני ממש להיכנס לוויכוח על שני ענקים, אין לי עניין. לא, אבל הרמז פה היה ברור. אבל, לא, אבל אני אמשיך. זה היה פתיח בשביל להתקדם. מדובר בהחלט במקרה שלו, אני חושבת, בסוג של מים שקטים. במובן הזה שפסק הדין הדרמטי שהתחיל, הוגדר כפסק הדין שהתחיל את המהפכה, שזה המזרחי, בעצם שמגר וברק, שניהם היו שותפים לו. והוא היה שותף לפסיקה שבכל מקום שבו החקיקה התייחסה לזכויות אדם, שמגר היה במקום של זכויות האדם. אני חושבת שההבדל ביניהם זה שהוא היה יותר מרוסן במובן הזה שבמקום של זכויות אדם הוא לגמרי הלך עם זכויות האדם מול החלטות שרירותיות או אפילו חקיקה בעייתית. הייתה לו גם דואליות, כי אם את מזכירה... אבל הוא התקמצן, אבל הוא התקמצן או חשב פעמיים לפני חלק מההחלטות. ואני חושבת שאחד מפסקי הדין שלדעתי יהיו אקטואליים, זה הסיפור של פרשת דרעי ופנחסי. שרק נזכיר, זה אותו פסק דין. אותו פסק דין שמחייב שרים להתפטר. נכון, אם כי לא ראש ממשלה. זה אותו פסק דין שאומר, מאחר ואנחנו מדברים על מהפכה חוקתית, אז זה אותו פסק דין שאומר שלמרות שהחוק קובע ששר יכול לכהן עד הרשעה סופית, זה היה החוק. בעצם שניהם קבעו, שמגר וברק, שראש ממשלה צריך לפטר
הוא לא יכול, שר לא יכול להמשיך בתפקידו במקרה כן. הזה. אבל השאלה, אבל השאלה היא, אבל השאלה, כן. ולכן את אומרת בעצם הוא סימן לכולנו שלשון החוק היא דבר אחד, אבל יש מעבר לזה את גם מה ש... אני לא יודע איך לקרוא לזה, הצו החוקתי, הצו המוסרי. בתכף אני אתן אחרי נכון, השאלה. מערכת זכויות, מערכת זכויות אדם, מערכת של ערכים. הוא שנתן... בוודאי, בסיס חוקתי שעליו בנו ימתים. הוא אגב היה זה שנתן זכות עמידה לפלסטינים, תושבי השטחים בבגץ. מצד שני, הוא הגן, נכון, הוא הגן על ישראל ביהודה ושומרון ונתן מטריה למפעל ההתנחלויות. אז זה שני הדברים שקשורים באותו דבר. ואני חושבת שזה היה החלק שצריך לזכור ביחס אליו, כי זה תפיסה גם משפטית וגם ערכית שהיא יותר מורכבת מקצה אחד. התפיסה שלו הייתה גם מבחינת מדינת ישראל פנימה, גם יהודית וגם דמוקרטית, וגם זכויות אדם מול ביטחון. והוא ידע לייצר את האיזון בין אלה. עכשיו, בעצם מה הוא אמר ביחס לשטחים וליהודה ושומרון? הוא אמר, מצד אחד, ישראל לא מחויבת לאמנת ג'נבה הרביעית, והתייחס לזה גם כבאמת קשר היסטורי וכו'. ולא היה קודם ריבון חוקי, לא הייתה מדינה שם קודם, ופתח פתח שמצד אחד מאפשר פעילות של צהל שם, אני מדברת על ימיו כפרקליט צבאי ראשי. מצד שני, ברגע שזה מה שאתה אומר, אז בגץ גם פתוח בפני הפלסטינים שגרים שם. זאת אומרת, הוא לא היה יכול לקבל רק צד אחד ולבוא ולומר, כן, ישראל לא מחויבת ועכשיו תחפשו אותנו. לא, הוא אומר ברגע... ברור. אז בוא נגיד ככה, עם החירות באחריות, כשזה נוגע גם ליהודה ושומרון וגם למינוי שרים ובעצם להרבה דברים אחרים. הדואליות הזו. לא הרבה אנשים זוכרים, אבל כשהיית שרת משפטים בקדנציה הראשונה, דהיינו בממשלת שרון, היו לך עימותים חריפים עם אהרון ברק. עד כדי מריבות על מינוי שופטים, את רצית את רות גביזון, והוא לא רצה לומר לרות. לא עד כדי, אבל היה לנו ויכוחים. היה לכם עימותים חריפים. עכשיו, אני רוצה לשאול, ואולי זה יורד לשורש העניין, האם הוויכוח בין אהרון ברק ומאיר שמגר, כמו שאת מבינה אותו, היה רק הדרך, דהיינו שאהרון ברק אומר, כן, הכל שפיט, וברק ושמגר ומים שקטים חודרים עמוק, או כמו שתרחו לא מעט אנשים לציין בימים האחרונים, היו ביניהם גם החלוקות שברק פשוט הלך הרבה הרבה יותר רחוק. אז אני ניסיתי להגדיר את זה ולעשות את ההבחנה בין השניים, אבל אני חושבת שצריך לדבר בו ולא על בסיס השוואתי. אני באמת חושבת שהוא היה דמות מופת משל עצמו, בלי קשר לאחרים. ובעיקר שהוא גם זה שהתחיל להטוות את הדרך הזאת. אני חושבת שהדברים שהיו חשובים לו, זה היה בעיקרו זכויות אדם. שניהם הכירו, ובעיקר שמגר הכיר בזכות ואולי בחובה של בית המשפט העליון לשים קווים אדומים, ובעת הצורך גם להתגבר על חקיקה שהיא חקיקה או שפוגעת בזכויות אדם או שפוגעת באופן עמוק בערכים חוקתיים שלנו. אבל הוא לא חשב שהכל בחלק, שפיט. בחלק, רק... זה לא שהוא לא חשב שהכל שפיט. בחלק, למרות שניתן היה לקבל את ההחלטות, הוא עצמו חשב שלא נכון. זאת אומרת, הוא חשב שבית המשפט עצמו צריך לנהוג באיפוק ברגעים מסוימים. ולכן, בחלק מהמקרים, למשל, הסיפור של קו 300, שהייתה טענה שבעצם הנשיא אינו מוסמך לתת חנינה לפני פסק דין. הרי כל הרעיון של חנינה הוא לא ערכאת ערעור, והוא צריך להינתן אחרי פסק דין, ובעצם כאן הוא חלק. אבל בפרספקטיבה לאחור, ציפי לבני, כמי שהייתה שרת משפטים בשתי קדנציות, ואת מסתכלת על בית המשפט העליון, על התקופה שלו, על התקופה של הפרופסור אהרון ברק, ייבדל לחיים ארוכים, את חושבת שהגישה של שמגר הייתה נכונה יותר לימינו מגישתו המרחיבה של פרופסור ברק? המאופקת יותר? אני חושבת ששתי הגישות האלה הן קשורות, לא מדובר בדבר והיפוכו. נכון. ואני כיום, למרות הוויכוחים שהיו לי, והזכיר את זה עמית, והיו לי ויכוחים נוקבים גם על מינויים לבית המשפט העליון וגם בשאלות שהן שאלות שנגעו בעיניי גם למהות, אבל בכל נקודת זמן אני שמרתי, וזה מה שנעלם היום, על הזכות של בית המשפט, על העצמאות שלו ועל הזכות שלו לקבוע ולקבל את ההחלטות גם כשחלקתי עליהם. אבל זו המחלוקת היסודית.
אבל ציפיתי מזור המחלוקת היסודית בינך לבין אחרים. את אומרת, לוקחים מבית המשפט את העצמאות, אבל אחרים יגידו לך, הגברת ליבני, הוויכוח על תפקידו והיקף סמכותיו של בית המשפט העליון, אין פה משהו שאני רוצה להרוס אותו. אני פשוט רוצה לעזור לו, לא להיכנס לגדרה של רשות אחרת. הדיון הזה, יש דיונים שלפני כמה שנים הייתי עושה אותם. וגם עשיתי אותם. השתתפתי בממשלות שהדיונים האלה היו, פסקת התגברות, דברים אחרים, זה לא דבר שהמציאו אותו עכשיו. היום, כשאני רואה שיש פוליטיקאים שאיבדו את הרסן, שהם רוצים להרוס את בית המשפט העליון כל אחד מסיבותיו, בין אם מי שמושחת ולא רוצה את הערכה הזאת שאחר כך תקבע ומנסה לייצר חוסר לגיטימיות, או מי שרוצה, באמת, אם כבר דיברנו על יהודה ושומרון, לקיים, לספח ולייצר מצב שבו לא יהיה שוויון ובית המשפט מפריע לו. יש כאן תהליך כזה שאני היום לא מוכנה להיות שותפה באיזשהו דיון שמתכסה בכובע של דיון תיאורטי, אקדמי, לגיטימי, הוא לגיטימי הדיון, אבל אני היום אעמוד, אם אני צריכה היום לבחור צד, אם אני צריכה לבחור צד בין אותה עמדה, אותה תפיסה פוליטית לבין בית המשפט העליון, למרות שהוא איננו מושלם והשופטים בני אדם, ובית המשפט בוודאי גם לפעמים יכול לטעות, אבל אני לא אתן את ידי לפגיעה בלגיטימיות. זה נשמע שאת לא אוהבת את האמירות של שר המשפטים הנוכחי. יש תחושה שלא הצבעת לאמיר אוחנה. ככה בין השיטין. אז זה הרבה מעבר לאמיר אוחנה, ואני גם לא רוצה לעשות את זה פרסונלי. אנחנו חזינו כאן שנתיים, האמירה שנאמרה על ידי שר המשפטים, כניסתו לתפקיד הייתה מזעזעת, איילת שקד, שלא כל פסק דין צריך לכבד, פעלה, שיתפה פעולה עם חלק מהמגמות האלה, תוך כדי כהונה, נתניהו מסיבותיו, יש כאן תהליכים ש... חותרים מתחת ליסוד שעליו בנוי לא רק בית המשפט העליון, אלא כל מדינת ישראל. וניתן יהיה להחזיר את הגלגל לאחור לדעתך, או שברגע שהשד יצא מן הבקבוק יהיה קשה? אין לי ספק בהנהגה נכונה, כי אני חושבת שהיכולת ליצור דעת קהל נגד היא יכולת מנהיגותית שאפשר להשתמש בה לצערי לרעה. כן. ואפשר להשתמש בה בעיניי לטובה. אבל אני מכירה בזה שיש אנשים שיציגו את זה בדיוק להפך. אבל אני רוצה להציג לך את זה להפך. את יודעת, לא כולנו מגיעים לדיון הזה עם שלושה כתבי אישום בכתב חשדות כפוף לשימוע. זאת אומרת, הדיון הזה נולד לפני נתניהו. ואני רוצה להציג לך את זה. בוודאי, הרגע אמרתי את זה. לא, אבל אפרופו ציפי לבני, אבל אפרופו פסק הדין שדיברת עליו, שהוא דרמטי של דרעי ופנחסי. יש לא מעט אנשים שאומרים לעצמם, בסוף הציבור בחר. הציבור בחר וידע, ואם הוא בחר לתת לאנשים את ההזדמנות, אז לא הגיוני שפקיד אחד, בכיר ככל שיהיה, ימנע מהציבור לממש את בחירתו. מילא נעזוב סגן שר פנים, מדובר, או סגן שר דתות, מדובר כאן על ראש ממשלה. לא, אבל זה בשאלה מי הריבון, השופט או העם. רק נדמה לי שהרגע קראת לבית המשפט העליון חבורה של פקידים, או בלי להגיד חבורה. לא, ליועץ המשפט, לא. הפקיד ליועץ המשפטי לממשלה, בוודאי. לא, ליועץ המשפטי לממשלה. לא, אבל זה מרחיב את זה לשאלה מי הריבון, העם או מערכת המשפט. נכון. לא. זה ממש לא מרחיב את השאלה. העם בוודאי בדמוקרטיה יכול לבחור. יש לדמוקרטיה גם גבולות. גבולות האלה הם נקבעים במערכת חוקתית שחלקה מתבטאת בחוקים ובחוקי יסוד, חלקם עוד במגילת העצמאות. העם לא יכול מחר להחליט ולהצביע בעד מישהו שאומר שעכשיו כולנו ניכנס לכלא כי אנחנו אומרים דברים שלא הוא לא אוהב. אבל זה לא מה שקורה, אבל זאת תמיד דוגמה מופרכת. לא, אבל זה לא נכון. אני לקחתי את זה לקצה. לדוגמת קצה, כי גם אבל ברוך השם לא הגענו לקצה. לא, אני דיברתי על מקרה ספציפי. אבל כי צריך, כי התפיסה שאומרת, אני עכשיו בוא רגע לא נדבר בדוגמאות, נדבר בעיקרון. התפיסה שאומרת שהעם יכול להחליט, הרוב זה אפילו לא העם, שהרוב יכול להחליט מה בראש שלו בשביל לא, זה יש בחירות. ולכן, אוקיי, אז שנינו מסכימים שלא, אז עכשיו אתה יודע, כמו בסיפור המפורסם, בוא נתווכח איפה זה. אז בוא נתווכח על זה, אז בוא נתווכח על המות. הזכרת את אמיר אוחנה. זה דיון מאוד חשוב, אמרת... אתה הזכרת דרך אגב. אני הזכרתי ואת אמרת שהאמירה היא מזעזעת, את צודקת. ואז אמרת שהאמירה מזעזעת. האמירה מזעזעת אמרה שלא כל פסק דין צריך לכבד, והוא הביא מקרה קיצון, אם מסכנים חיי אדם. במה זה שונה מהאמירה שלך על חוקים שאומרים שכולם לכלא? זו דוגמה היפותטית, וזו דוגמה היפותטית. ברוך השם, אנחנו לא פה.
כל פסק דין צריך לכבד, נקודה. כל אחד. זו מערכת היחסים בין הרשות המבצעת לרשות השופטת. אז למה לא כל חוק צריך לכבד? יש מערכת, יש... כי במערכת היחסים הזאת, בוא קודם נתחיל, הממשלה והכנסת היום זה אותו דבר, גם היום זה מאוד ברור בהליכי הרכבת ממשלה, שבעצם בכנסת יש רוב קואליציוני. נכון. עכשיו, יש גבולות ומגבלות לרשות המבצעת וגם לרשות המחוקקת. רוב במדינת ישראל לא יכול להחליט מחר בבוקר שהוא שולל את זכויות המיעוט כי הוא ערבי או כי הוא ירוק או כי הוא סגור. 100%. ולכן אם זה יקרה, אני תומך בפסילת חוקים. ולכן יש מערכת, ולכן מעל כל זה, או כחלק מהקודקוד, קודקוד נוסף בשלושת הקודקודים האלה שעליהם בנויה הדמוקרטיה הישראלית, הייתי מוסיפה גם את התקשורת לצורך העניין, יש לו את היכולת לקבוע את העד כאן. אתה יודע, אפרופו שמגר, היה ז'בוטינסקאי, וז'בוטינסקאי היה לו מאמר נהדר שאמר שהדבר הכי מפחיד או הכי בעייתי זה שתי מילים, כאן מותר, אז זהו, שלא הכל מותר. את מזהה. ודרך אגב, עכשיו שאני חושבת על ז'בוטינסקי ועל שמגר, הוא גם דיבר על איכויותיו של מנהיג, שאתה מזהה אותו בלי שהוא דורש לעצמו את השררה, ונדמה לי ששמגר... את מזהה שעקב המתקפות על בית המשפט העליון, הוא מרוסן יותר, חושש יותר, פגיע יותר, כפי ש... אני מקווה שלא. אני מכירה לפחות את חלקם, ואני יודעת שהם פועלים ומחליטים לפי מצפן פנימי ועם עמוד שדרה מאוד מאוד יצוק וחזק, וכך הם צריכים להיות. האם מערכות, ככל שמתקיפים אותם, האם אנחנו עלולים לראות תהליך של שחיקה? אני מקווה שלא. אני לא רואה אותו היום, אני מקווה שלא נראה אותו בעתיד. ולעובדה שהציבור בחר, אחרי שהוא שמע את כתב החשדות, נעניק למעלה ממיליון קולות למועמד, אין לזה משמעות? גם בעולם הזה. הרי הייתה כוונה... המשמעות, יש לזה משמעות שמטרידה אותי. בסדר, אבל אנחנו... אפשר להחליף את העם? אני כן, לא, אני לא רוצה להחליף את העם, אני כן רוצה מנהיגות שלא תנצל את הפחדים ואת החששות ואת הפחד מאויבים, ותיצור שנאה נגד המוסדות שמרכיבים גם את החברה הישראלית וגם את הדמוקרטיה אבל הישראלית. אבל אולי קורה כאן משהו, אולי קורה כאן משהו אחר, ציפי ליבים, בתהליך של, שאנחנו עדים לו בשני העשורים האחרונים, ששחיתות שפעם היינו נחרדים ממנה, את זוכרת ודאי, מושחתים נמאסתם, היום זה כבר לא פקטור משמעותי כפי שהיה. בעיני הציבור לפחות. מטריד אותך? ובוודאי ש... תראה, אני היום מוטרדת לא רק אזרחית מדינת ישראל, יש תהליכים גלובליים שהם מטרידים, יש מערכות ערכים שנשחקות, שהוחזקו הרבה מאוד שנים, בעצם מאז מלחמת העולם השנייה ונשחקות. אני עוסקת בזה בין היתר גם בפעילות הבינלאומית שלי, אבל אני אזרחית מדינת ישראל, ולכן זה בוודאי מאוד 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 מטריד אותי. אתה יודע, אפרופו המשפחה הלוחמת וסיפורון קטן שקשור לזה, אולי לשחיתות ואיך זה היה פעם, לפני הרבה שנים, עזבתי את המוסד. אחרי שלמדתי משפטים, לא בדיוק הייתי באוניברסיטה, אבל קיבלתי את התואר, הייתי צריכה לעשות סטאז', עזבתי באמצע השנה, בכלל לא הייתי בתוך כל המיליה המשפטי, הייתי פחות או יותר בחושך. והרי דיברנו על זה קודם, בבית דיברו על שמגר, בית המשפט העליון, ואבי היה חבר כנסת. ואמא שלי אמרה לו, תגיד, אולי באמת תדבר, שציפי תוכל להתמחות שם. ואבא שלי הסתכל, ואמר, אני לא אדבר עם אף אחד בשביל הילדים שלנו. ובזה זה הסתיים. ומהיכרותי עם שמגר, אתה יודע מה? אני חושבת שגם אם הוא היה מדבר, זה לא היה קורה. אחד לא מתקשר והשני לא היה עונה. לימים כשרת משפטים גם קבעתי נועל קבלת מתמחים לבית המשפט העליון. תגידי, איך... שאף אחד לא יוכל להרים טלפון לאף אחד. אבל כן, עכשיו אני מדברת על חבר כנסת, על פוליטיקאי. כן. וכן. איך זה להסתכל על... אבל בואו, לא צריך לשבת ולבקות את השינוי. אני מאמינה עדיין שאפשר לשנות למקומות שאני מאמינה שכך צריכה לראות. זה רומז שבעתיד את I'll be back.
בדיוק. אני, אין לי ממש שום רמיזות בשיחה הזאת. תראי, לא, אני רוצה להגיד לך משהו, את לא צריכה לקחת את הזמן, יש לך זמן, המערכת הבחירות לכנסת 26. יש לך עוד 3 חודשים. לכנסת 26 היא עוד 8 חודשים, יש לך זמן לחשוב. כן. פעם שרון אמר להישאר על הגלגל, נכון? עכשיו, הגלגל מסתובב כל כך מהר. אני לא, אתם לאט לאט ככה מושכים לכיוונים שם. זה את התחלת. לא, את התחלת, מה זה? אני התחלתי? שהיה לפני 35 שנה. תגידי רגע, רק בשאלה, אבל ברצינות, איך זה להשקיף על זה מבחוץ? היית 20 שנה בעסק. אנחנו לא מנהלים עכשיו את השיחה הזאת, באמת. ביקשתם. בסדר גמור. מה את עושה בימים אלה? את יכולה לספר לנו? הרבה מאוד כבוד לשמגר ולדמוקרטיה הישראלית. עליתי לשידור. 100%. אני כרגע נמצאת באוניברסיטה אחת לפני הרצאה על ישראל, באוניברסיטת דיוק, אבל אני באופן לא קבוע, אבל אני בחודשיים האחרונים ובשבועות הקרובים בהרווארד קנדי סקול, עם קבוצת לימוד שאני מרצה בה על ישראל. משם הייאוש נעשה יותר נוח, לא? מה זה? משם הייאוש נעשה יותר נוח, כתב חנוך לוין. אמרתי, התחלנו את השיחה בזה שאני במערב וליבי במזרח. אבל בוסטון יפה בשלך. אבל כמו בשיחות, כמו בשיחות, ובכל זאת משפט אחד שאני כן ארשה לעצמי. בטח. אם סיימנו את כל השיחה. לא, בבקשה. תרשי. מאפשרים דש בסוף. נכון שבשיחות רגעים. בשיחות כאלה אומרים מותר להגיד דש? מותר. לבני גנץ? אני רוצה לאחל לו שיצליח להרכיב ממשלה, כן. אז אם כבר אמרת את זה, באמת במשפט, לא הולכת לך לפוליטיקה, הרי עמדת שם, עמדת שם ליד באותו פודיום. וזה עמית. אוקיי. ניסינו. רצינו לשאול איך מרגישים להחזיר מנדט, אבל זה בסדר גם לא. לקבל מנדט אפשר לשאול. לקבל, להחזיר. ציפי לבני, מאוד היה מעניין לשוחח, שרת המשפטים, שרת החוץ לשעבר, היום מרצה באוניברסיטאות בחו"ל. שניפגש לא רק בהספדים. ואני חושבת שהיום, אפרופו השאלה שרציתם לשאול, שהיום הרבה יותר ברור המשמעות של גושים וחיבורים, ולא תמיד מה שרוצים יוצא, ואני בכל זאת מאחלת מכל הלב שיצליח. תודה ששוחחתי לנו, ציפי לבני. תודה רבה. יש כמובן תגובות. הנה אחת. שאני משולט נתניהו, איך זה להחזיר מנדט? כן, נכון. השלישי בהיסטוריה, אבל הראשון שהחזיר פעמיים. אמירות לחוד ומציאות לחוד, כותב לנו משהו. נתניהו שמר על בית המשפט העליון הרבה יותר מאשר העמדה הלעומתית שהציגה ממשלת אולמרט עם פרידמן ורמון. יש עוד תגובות, אין לנו כל כך זמן, אנחנו רצים לדיווחי התנועה.